שבת מרוממת, שבת שיש בה אור גדול, שבת שיש בה השפעה מרובה. ברוך השם, עברנו שבוע של התעלות הנפש גדולה, דבקות בהקדוש ברוך הוא, הרבה תורה, הרבה מצוות, הרבה זיכוך הנפש והרבה קרבה לקדוש ברוך הוא. תדעו צדיקים שאנחנו כולנו ביחד מזכחים את עצמנו ומתארים את עצמנו ומביאים את עצמנו למקומות גבוהים ולמקומות קדושים ביותר. ובעיקר, והדבר המיוחד ביותר, זה הספר דברים של יום שבת קודש. תדעו צדיקים שיש לספר דברים מעלה גדולה ביותר. לנו באופן אישי יש עניין גדול בספר דברים, וזה נותן לנו כוח ושמחה וחוזק גדול להתמודד עם כל הדברים הקשים שאנחנו עוברים, וזה נותן לנו שמחה להמשיך כל שבוע את השבוע הבא לקראתנו לטובה. כל הלימוד תורה, כל השיעורי תורה, כל הדבקות בקדוש ברוך הוא, אנחנו באופן אישית עובדים על עצמנו לתקן ולזכך את כל הדברים שחושבים שצריכים בהם תיקון. משתדלים כל אחד לראות את המעלה שלו ואת הגדולה שלו ולמסור נפש על כל יהודי ויהודי. וכל מצווה שאנחנו עושים ביחד בכל חבורות הקודש האלו, הזכות היא קודם כל לכם, ובסוף אם נשאר משהו בשבילנו. כולם בקידושה, בתארה, בדבקות, במסירות נפש גדולה. זה משמח אותנו שמחה גדולה ונותן לנו כוח לעמוד בכל ההתמודדויות הבריאותיות שאנחנו מתמודדים, וכל העניינים האחרים שמתמודדים בהם, זה נותן לנו כוח לעמוד בזה ולעבור את זה. תדעו צדיקים שאבות הקדושים שלנו עומדים בשמיים ומליצי יושר על כולכם. אנשים אהובים, חביבים, מסורים, בעלי מידות רמות, בעלי מידות טובות. הקדוש ברוך הוא בעזרת השם יוסף עליכם ככם אלף פעמים, ויברך אתכם כאשר דיבר לכם, וישפיע על כולכם שפע גדול, וייתן לכולם בעזרת השם הצלחה גדולה. כן, צדיקים, נקפיד על עצמנו. מי שעובד השם ומי שהוא בן תורה צריך להתבדל. צריך שהדיבור שלו יהיה דיבור בנחת. צריך שהדיבור שלו יהיה דיבור של יהודי. צריך שהדיבור שלו יהיה דיבור שונה מכולם. אדם שהוא ירא שמיים, אדם שקורא ספר דברים כל שבת, אדם שכל היום מחובר לתורה, אדם שכל היום מחובר למצוות, אדם שכל היום מחובר לקדוש ברוך הוא, כמו שאתם צדיקים כל היום מחוברים לתורה, לקדושה, למצוות ולמעשים טובים, לא יכולים להידבר כמו כולם. אז סגנון של הדיבור שלנו חייב להשתנות להיות סגנון יותר עדין, סגנון פחות בוטה, סגנון פחות של לדבר בחס ושלום בכללות, בדיבור גס, בדיבור לא טוב. הסגנון של הדיבור שלנו צריך להיות כמו סגנון של יהודי, שלא שינו שמם, הלשון, השם, הדיבור שלנו צריך להיות בנחת, הדיבור שלנו צריך להיות בכובד ראש. כל מילה שאדם אומר מהפה שלו צריך להיזהר, לשמור על המילה מה הוא אומר. אדם צריך להיזהר מה הוא אומר לאשתו, לא לבייש אותה, לא לצער אותה. אישה צריכה להיזהר איך שהיא מדברת עם הילדים, גם אם היא כועסת, חס ושלום, לא לקלל את הילדים, לא לדבר עם הילדים בצורה לא יפה, לא לדבר עם אנשים בצורה לא יפה, גם אם מישהו מרגיז אותך, גם אם מישהו פוגע בך. אנחנו נשאר יהודים ששומעים
שומרים על הפה שלנו כמו יהודים, לדבר כמו יהודי ולהתנהג כמו יהודי, כי ההתנהגות שלנו כמו יהודי צריכים להיות. וגם הלבוש, צריך להקפיד על הלבוש. אדם צריך להקפיד על הלבוש, שהוא ייראה יהודי, שיתלבש כמו יהודי. לכן תמיד רבותינו הקדושים הזהירו תמיד שיהודי ילבש בצורה אחרת. כובע על הראש, משהו דבר, שיראו כולם וראו כולם מארץ, כי שם השם נקרא עליך ויראו ממך. אנחנו לא אומרים ביום אחד שכל אחד יחזק את עצמו ויתלבש כך ויעשה כך, לא. אבל קצת במשהו, תקפיד קצת יותר. תראה את היהדות שבך, תראה את היהדות שבך. אנחנו עם קדוש. עם ישראל זה עם קדוש, אנחנו צריכים להתנהג בקדושה ובטהרה, צריכים בדיבור בקדושה, צריכים בהתנהגות בקדושה. אדם צריך בבית שלו להתנהג עם הילדים בקדושה, בהכנעת הלב. בין אדם לבין אשתו בהכנעת הלב, עם הילדים בהכנעת הלב, עם האנשים בחוץ עם הכנעת הלב. אדם ייזהר חס ושלום לא לפגוע בהורים, לא לפגוע באחים שלו. ייזהר זהירות גדולה ביותר איך מדבר עם האבא והאמא שלו. ידוע מה שאריזל הקדוש אומר, כל ערב שבת יש עניין גדול שאדם ילך ינשק את היד של האמא שלו. הארי הקדוש אומר שיש סודות גדולים בזה שאדם מנשק את היד של האמא שלו בליל שבת קודש. אדם צריך להיות מוכנה להורים שלו, ואם חס ושלום הוא יודע שאין להורים שלו פרנסה, עניי עירך קודמים לעניי אחרת. תעזור להורים שלך, תעזור לאחים שלך, תעזור לקרובים שלך. איך יכול להיות מציאות שאדם בשבת קודש הוא יכול ללכת לנסוע לטייל, והוא יודע שאמא שלו ואבא שלו אין להם, לאחים שלו אין להם? איך אדם יכול לשמוח בזה? איך אדם יכול להיות שלם בזה? איך אדם יכול להיות שלם שהוא יודע שהוא אוכל ושותה בשפע, ויש אברכים של 2,000 שקל בקושי חיים מזה? איך יהודי, איפה הערבות של עם ישראל? אדם צריך להשתדל בכל כוחו. אתה רואה, אני לא משנה מה, אין, לא ייכנס שבת קודש, אין מציאות שיש שבת שאתה תעשה שבת ותאכל ותשמח ותדע שיש יהודי שאין לו איך לעשות שבת. איזה שמחה יכולה להיות בלב אם יש יהודי שאין לו איך לעשות שבת? אדם צריך בכל כוחו לעזור לכל יהודי שכל אחד יהיה לו איך לעשות את השבת קודש. אדם צריך להיזהר שלא ייכנס שבת ויש מציאות בעולם שמישהו עצוב בגללו. תדאג לרצות את ליבו שחס ושלום אף אחד לא יהיה עצוב בגללך בשבת קודש, ולא יהיה אדם שיהיה לו צער ויגון והנחה בשבת בגלל משהו שאתה קשור בזה. אדם צריך לתאר את עצמו, אדם צריך ללכת למקווה ביום שישי, לטבול, לתאר את הנפש שלו. ואם אדם לא יכול ללכת לטבול במקווה, יעשה את הנטילת ידיים המיוחדת, כמו שחכמי הקבלה אומרים, שזה דרגה פחותה ממקווה, ודרגה יותר גבוהה מנטילת ידיים רגילה. אדם יתאר את עצמו, יקדש את עצמו, ייכנס לשבת קודש עם הרהורי תשובה. אדם ייכנס לשבת שהוא מערער בתשובה הרהורים חזקים ביותר. התורה הקדושה אומרת, כל מי שמערער בתשובה, אדם שאומר לאישה, הרי את מקודשת לי על מנת שאני צדיק גמור, והוא לא צדיק, מקודשת. למה? שמה ערער בתשובה. אם אדם ערער בתשובה, המעלה שלו מעלה גדולה ביותר, האדם מרים את עצמו לדברים הגדולים ביותר. בערב ראש השנה יסוד גדול, שמתי שאדם מערער בתשובה ועושה עירורי תשובה, גם אם יש עליו דין בשמיים, משאים את הדין הזה. גם אם עשית איזה עבירה והקדוש ברוך הוא רוצה לשפוט אותך על העבירה הזאת, אם עיררת בתשובה, הקדוש ברוך הוא לוקח את הדין הזה ושם אותו בצד. כל עירור תשובה הוא עוצר את הדין שיש על האדם. יש עירור תשובה, הוא עצר את הדין שצריך להיות עליך. כל אחד יערער בתשובה, כל אחד יערער במעשיו, כל אחד יכניע את ליבו, כל אחד ילך עם נפש מוכנעת, נפש מוכנעת לפני הקדוש ברוך הוא. חייב יהודי שיהיה נפש מוכנעת לפני הקדוש ברוך הוא. והיסוד הגדול שאמרנו במוצאי שבת קודש, צריכים לדעת אותו חזק מול עינינו. ידוע שמתי שאדם הולך בליל שבת לבית כנסת, שתי מלאכי השרת מלווים את האדם מבית כנסת לבית שלו. מי זה שתי המלאכים האלה? מלאך אחד, המלאך של יעקב אבינו, והמלאך השני זה הסמ"מ, המלאך של עשיו. ושני המלאכים האלה מגיעים ונכנסים לביתו של האדם, עם הבית מסודר, והשולחן ערוך, והמיטה מוצעת,
והאישה בבית מחכה לבעל בשמחה, והילדים מתנהגים בדרך טובה, ואדם מיד נכנס ומתחיל שלום עליכם, ומתחיל את השבת בקדושה ובטהרה כמו שצריך להתנהג, השתי מלאכים האלה עומדים, והמלאך הטוב אומר, ככה יהיה בשבת הבאה. והמלאך של עשיו אומר, אמן, מקבל את זה. וכתוב בספרים הקדושים שהשתי מלאכים האלה נשארים כל השבת בבית של האדם, ולא יוצאים מהבית של האדם, ומסתכלים כל השבת על מה שאדם מתנהג ואיך שמתנהג. ובמוצאי שבת, מתי שגומרים את התפילה ועושים הבדלה, אז האדם אומר, ויתן לך אלוקים מטל השמיים ושמני הארץ, שזה הברכה שיצחק אבינו בירך את יעקב, והמלאך של עשיו, בעל כורחו, עונה אמן, ואומר כן, שהשבוע הבא לקראתנו ייתן לך השם מטל השמיים ושמני הארץ, אומר אמן שהקדוש ברוך הוא ייתן את כל הברכות האלה לאדם. אם כך, המלאכים שמלווים את האדם בליל שבת, נשארים עם האדם עד מוצאי שבת בבית, לא הולכים. ומה שאומרים צאתכם לשלום, אומר במחצית השקל אחד המפרשים הגדולים, שהמלאכים צאתכם לשלום, זה על מוצאי שבת שהמלאכים יוצאים. המלאכים נשארים בביתו של אדם עד מוצאי שבת. אם כך אדם יחשוב ויאמר, שתי מלאכים נמצאים בבית שלי בשבת, המלאך של יעקב אבינו והמלאך של עשיו. אדם יחשוב ויאמר, איך אני אתנהג לא טוב? מלאכי אלוקים נמצאים בבית ורואים איך אני מתנהג. אם מתנהג טוב, אז כל השבוע טוב. אם חס ושלום מתנהג רע, אז כל השבוע הוא שבוע לא טוב, ושבוע עם מידת הדין, עם יצר הרע גדול ביותר. לכן כל השבת אדם מתנהג בקדושה, בטהרה, בדבקות בקדוש ברוך הוא, בדבקות גדולה בקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא נתן לנו את השבת, שהשבת זה הדבר המבורך ביותר והטוב ביותר שיש. מעין עולם הבא, מה זה שבת קודש? מעין עולם הבא. השבת זה חלק מעולם הבא. ואדם צריך לשמוח שמחה גדולה בשבת ולשמח את בני ביתו בשבת. אדם צריך לעזור בביתו בשבת, לעזור לאישה, שלא חס ושלום יהיה לה צער ולא יהיה לה יגון ולא יהיה לה הנחה. ואדם צריך לדעת מה שאומר רבנו הבן איש חי. כל שעה של לימוד תורה ביום שבת זה כמו 1,000 שעות ביום רגיל. אז למדת 3 שעות, קראת ספר דברים, אז זה כמו 3,000 שעות שלמדת תורה ביום רגיל. הכוח של לימוד תורה בשבת קודש הוא כוח גדול ביותר, וכוח מרומם וכוח נשגב. אדם צריך לדעת שצריך בשבת קודש בהכנעת הלב כל רגע ללמוד תורה, כל רגע לדבק בהקדוש ברוך הוא. הסעודה של שבת צריכה להיות כמו סעודה של מלאכים, לשבת, לשיר שירי שבת בשבת. ידוע מי ששר שירי שבת, זה מכניע את הלב של הילדים, שהילדים יהיו קרובים לשם ויהיו ירא שמיים ויהיו עם מידות טובות ויהיו עם התנהגות טובה. אדם צריך שירי שבת לשיר בשולחן, להגיד דברי תורה בשולחן, להכניע את הלב שלו בשולחן של שבת, וכל השבת להיות דבוק בקדוש ברוך הוא, להתנהג כמלך, להשתדל ללבוש בגדים לבנים בשבת. ידוע מה שכתוב בספרי הקבלה, 4 בגדים לבנים משנת חסידים שנויה, לכבוד שבת מזומנים לשרת בכסות נקייה. הבגדים הלבנים בשבת יש להם כוח גדול ביותר. וידוע מעשה על רבנו ארי הקדוש, שבאחד הימים רבי חיים ויטל ראה נשמה של צדיק שנפטר בשמיים שהוא לובש שחורים. שאל רבי חיים ויטל את ארי הקדוש למה הוא לובש שחורים. אמר לו ארי הקדוש, בגלל שבשבתות הוא היה לובש שחור, אז גם בשמיים הוא לובש שחור. אדם משתדל ללבוש בגדים לבנים בשבת, יש כוח גדול לבגדים הלבנים בשבת. מה זה בגד לבן? בגד לבן זה מראה כמו אדם במלחמה שהוא נלחם והוא נכנע, מרים דגל לבן, זה הלבן כך מסמן. הלבן מסמן, נכנעתי הקדוש ברוך הוא, אני מרים ידיים לפניך. בשבת קודש אנחנו מרימים ידיים לקדוש ברוך הוא, נכנענו ריבונו של עולם, ומי שנכנע אסור לעשות לו כלום במלחמה. אנחנו מרימים דגל לבן לקדוש ברוך הוא בשבת קודש, ואנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא, נכנענו לפניך. ריבונו של עולם, אנחנו כנועים לפניך, ומתי שאדם נכנע אסור לעשות לו כלום. ככה גם אנחנו בשבת קודש נכנעים להקדוש ברוך הוא, וכל רגע ורגע ננצל את הסעודות של שבת קודש בקדושה, בטהרה ובדבקות גדולה ובדבקות עצומה בהקדוש ברוך הוא. ואדם ייזהר בסעודה שלישית, כתוב שהמעלה של סעודה שלישית, זמן המנחה, סעודה שלישית מעלה גדולה ביותר. ידוע, הקדוש ברוך הוא עלה בדעתו לברוא את העולם מתי? בשעת המנחה של שבת קודש. ביום שבת, בזמן של מנחה,
אז עלה בדעתו של הקדוש ברוך הוא לברוא את העולם. ואחרי כן ביום ראשון התחיל הקדוש ברוך הוא לברוא את העולם. אם כך, בזמן של מנחה, של שבת קודש, זה הזמן שהקדוש ברוך הוא החליט לברוא את העולם. שזה מעלה גדולה, מעלה עצומה, מעלה שאין כדוגמתה. אדם יזהר בספר תורה, מתי שמוציאים ספר תורה, אדם ידע שהזכות של ספר תורה היא זכות גדולה ביותר. אדם ילווה את הספר תורה. ומתי שעושים מגבה, אדם משתדל לראות את האותיות של הספר תורה. מתי שמגביעים את הספר תורה. כי אומר רבנו אריה הקדוש, אם רואים את האותיות של הספר תורה בשעת ההגבה, אדם יכול לתקן את שורש נשמתו ולהגיע לדרגות ולמקומות גבוהים וקדושים ביותר. אדם משתדל לעלות לתורה, טוב לעלות שישי לתורה, לתקן את מידת היסוד. וחס ושלום אדם לא יגיע לאף מחלוקת בבית הכנסת, אלא כל דבר ידע תמיד מה שהגמרא אומרת. בן עזאי אומר, בשמך יקראוך, בכיסך יושיבוך, ואת שלך ייתנו לך. לא יחשוב אדם, פלוני לקח לי את המקום, פלוני כיבדו אותו יותר ממני. לא, בשמך יקראוך, בכיסך יושיבוך, ואת שלך ייתנו לך. כל אחד מקבל בדיוק מה שמגיע לו. ואדם ייזהר בשבת קודש, חס ושלום מהמחלוקת, כי בשבת קודש היצר הרע מנסה לעשות מחלוקות, וכך כתוב לו, תברו אש בכל מושבותיכם ביום השבת. ביום שבת, יום שישי לפני שבת, היצר הרע מנסה לעשות מחלוקת, לעשות מריבות בין הבעל לאישה, בין הילדים, בין קרובי משפחה. לא תברו אש בכל מושבותיכם. אדם לא ידיק את אש המחלוקת בבית שלו, אלא אדם ירחיק את האש, אדם יצנן את האש, אדם יקרר את האש, אדם ישתדל שכל הדברים שלו יהיו בנועם ובטוב, ולא חס ושלום במחלוקת, ולא חס ושלום במריבות, אלא רק בשמחה ובאהבה ובדבקות גדולה בקדוש ברוך הוא. ואדם ייזהר שיהיה לו חברה טובה, חברים טובים, אנשים, אמור לי מי חברך, אומר לך מי אתה. כל חברה, כל פעם שאדם קשור לחברים לא טובים, לאנשים לא הגונים, זה משפיע השפעה חמורה והשפעה רעה על האדם. אלא רק עם אנשים הגונים ואנשים צדיקים ואנשים טובים, אלה יהיו החברים של האדם. כי חברים לא טובים משפיעים על האדם השפעה קשה ביותר. ואדם ייזהר בשבת קודש, לא יהיה בגדר ומושב לצים לא ישב, שלא יהיה לצנות, שלא יהיו לצני הדור. הלצנות מחריבה את כל דבר קדוש וטוב. הלצנות מחריבה. הלצנות זה חץ שהולך עמוק לשורשים של הנפש של האדם. איפה שיש לצנות, אדם מתרחק מהלצנות מרחק גדול ביותר. ודאי שמצווה לשמוח ולצחוק קצת זה דבר שהוא מותר וחייב, עבדו את השם בשמחה, אבל לצנות היא אסורה. איפה שיודעים שיש אדם שהוא לצן ועושה לצנות, תתרחק מהלצנות. מסופר על אדם שהיה, לא היה לו פרנסה, הוא הלך לרבי פנחס מקורליץ ואמר לו, רבי, תתפלל עליי על פרנסה. אמר לו רבי פנחס מקורליץ, במה אתה עובד? אמר אותו אדם, אני אדם שמצחיק אנשים, זה העבודה שלי. אמר לו רבי פנחס, לעולם לא יהיה לך פרנסה. למה? כי אדם שעושה לצנות, הפרנסה בורחת ממנו. כל אדם שעושה לצנות כל היום, הפרנסה לא נמצאת איתו. לצחוק קצת, לדבר, זה טוב, אבל לעשות לצנות, זה דבר חמור ביותר. ואדם ייזהר מהלשון הרע. בשבת זה זמן מסוכן, כי יושבים אנשים ומדברים, ואפשר להיגרר מהר ללשון הרע. אדם ייזהר מהלשון הרע, אין דבר יותר קשה ויותר חמור מהלשון הרע. מי שמדבר לשון הרע, החורבן שהוא גורם חורבן היום בנורא שאין כדוגמתו, שהוא פוגע בעצמו, במי ששמע ועל מי שדיברו. שלושה ניזוקים מהלשון הרע. ואדם צריך לדעת, מתי שאתה מדבר לשון הרע על מישהו, תדע שבאותו רגע מישהו בעולם עומד גם ומדבר עליך לשון הרע. אין מציאות שאתה דיברת רע על מישהו ומישהו לא דיבר עליך רע. עכשיו דיברת רע על בן אדם, מישהו בסוף העולם או במקום אחר יושב ומדבר עליך רע. אתה תדבר טוב על כולם וידברו עליך טוב. אתה תפתח את הפה שלך לטוב והשם יעשה שבעולם גם עליך ידברו טוב. אם אדם מכניע כך את ההתנהגות שלו ואת המעשים שלו, ובשבת קודש דבוק בספר דברים, תדעו צדיקים שהכוח של ספר דברים הוא כוח עצום, כוח גדול, שאפשר לשער ולתאר מה יש בספר הזה, ספר דברים. אנחנו לא רוצים להרחיב ולדבר, אבל ידעו, הרבה אנשים שהיה להם קשיים שנים, 25 שנה אנחנו רואים אנשים, יש אנשים שאנחנו יודעים 15 ו-16 שנים היה להם בעיות קשות, ובחודשים האחרונים שקוראים ספר דברים,
כל הבעיות נפטרו לאנשים. ספר דברים מתאר את הנפש. 955 פסוקים שיש בספר דברים הם כנגד 955 שערים שיש בשמיים. ו-55 שערים אחרונים בשמיים, אף מלאך לא יכול להתקרב לשם, רק הקדוש ברוך הוא. ואדם יכול להגיע למקום שמלאכים לא יכולים להגיע. להגיע למקום הגבוה ביותר, המקום הגדול ביותר, על ידי הספר דברים. קחו עמכם דברים ושובו אל השם. קחו עמכם דברים, תיקחו איתכם ספר דברים ושובו אל השם. אדם יכול להגיע עד הקדוש ברוך הוא. ויש לנו בנפש קבלה חזקה להגיע מהר מאוד, עוד בחיים שלנו, שנזכה להגיע, שנראה שבשבת קוראים 22 אלף אנשים ספר דברים. ברוך השם, כבר כמה אלפים כל שבת קוראים. וזה זכות עצומה, זה זכות עצומה שאין לשער ואין לתאר. וכולנו ביחד שותפים בזה. ובעזרת השם אנחנו מתפללים לקדוש ברוך הוא שנזכה עוד בחיים שלי לראות 22 אלף אנשים כל שבת קוראים ספר דברים. ולראות 22 אלף אנשים שהולכים בלימוד היומי ובדבקות בקדוש ברוך הוא, שזה דבקות גדולה ביותר. עברנו שנים של איסורים, שנים של צער, שנים של יגון, שנים של הנחה. כמו שמסופר בתורה על יאשיהו המלך, הנביא מספר שיאשיהו המלך דקרו אותו ב3,000 חרבות. כל גופו היה כמו כברה, כמו נפה. עברנו שנים שכל הגוף שלנו היה כמו נפה. עשו בנו חור בכל מקום אפשרי, בשפיכות דמים שלא היה לשני. והכל קיבלנו באהבה, ובאהבה שאין לה, באהבה גדולה מאוד מאוד מאוד. לא היה לנו אף פעם שאלות על הקדוש ברוך הוא, ואף טענה על הקדוש ברוך הוא. כי משפטי השם אמת צדיקו יחדיו, כל מן דוד רחמנה לטב אביד. ואיסורים קשים, היינו 12 חודש בבדידות, שאף אחד לא היה בבדידות הזאת. בבדידות קשה, בחדר בודד, בבדידות קשה ביותר. וישבנו ועבדנו את הקדוש ברוך הוא בהכנעת הלב, ובדבקות גדולה בקדוש ברוך הוא. ואנחנו כל הדברים האלה חושבים שזה היה זיכוך, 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 להגיע להכנעת הלב ולדבקות בהקדוש ברוך הוא. והדבקות הזאת והכנעת הלב, כולכם שותפים איתנו בה. והתורה הזאת שיוצאת היום, שכולנו שותפים בה, היא תורה קדושה, זכה וברא, שהתיקון שלה הוא תיקון גדול ביותר. עוד יבוא דור שלימוד תורה הזה הוא יהיה היסודות שעליו ישענו כולם. ועכשיו כולנו ביחד בשותפות גדולה עובדים את הקדוש ברוך הוא ומשתדלים עם שור נפש, וכל התורה, כל החסד, כל המעשים טובים, כולכם צדיקים ראשונים תקבלו שכר, ואם יישאר משהו זה יבוא לי. אבל אתם צדיקים שעומדים בפרץ ולומדים ומתקדשים ומתחזקים ומוסרים נפש וחיים את התורה הזאת וחיים את המצוות וחיים את המעשים טובים, הזכות היא זכות גדולה שלכם. ברוך השם, השבוע אנחנו יודעים שתי נשים שכמעט עשו הפלה, והיו צריכים לעשות הפלה, לא עשו הפלה. עוד שתי ילדים יש בעולם בזכות כולכם. עוד שתי תינוקות יוולדו לעולם בזכות כולכם. כולנו ביחד, הזכות היא של כולם ביחד. כמה חסד, כמה צדקה, כמה מעשים טובים, כמה לימוד תורה, כמה אהבת השם, כמה מסירות נפש גדולה, הכל זה חלוקה לכולנו ביחד, ואם יישאר משהו זה שלי. תתפללו עליי צדיקים שנתמודד ונעבור את הצער הגדול שאנחנו עוברים בבריאות. הצער קשה ביותר, אין לנו יום ואין לנו לילה. איסורים, כאבים, התמודדות קשה ביותר בבריאות. תתפללו עלינו שהקדוש ברוך הוא ימתק עלינו את הדין וירחם עלינו, ונזכה בעזרת השם כולנו לישועה ולהצלחה ולשמחה גדולה. הקדוש ברוך הוא יוסף השם עליכם ככם 1,000 פעמים, יברך אתכם כאשר דיבר לכם, ויתן לכולם בעזרת השם ברכה ושמחה
ומזל וישוע, ונתחזק כולנו. ניקח את הדברים ונתחזק ונעלה ונתעלה כולנו בעבודת השם. השתדלו צדיקים מתי שמדליקים נרות שבת, וכל נר שמדליקים, אם אישה מדליקה נר יגידו את הפסוק שהיום שלחנו, ואם איש מדליק נר יגידו גם את הפסוק שהיום שלחנו ואמרנו. יש כוח גדול בפסוק הזה לגבר, וכוח גדול בפסוק הזה לאישה, להוריד מהאור הגנוז, שיהיה לאדם כוח והשפעה יותר בעולם הזה. וכך כולנו ביחד לתקן עולם במלכות שדי, נעבוד את הקדוש ברוך הוא בהכנעת הלב ובאהבת חינם ובמסירות נפש גדולה. נזכה בעזרת השם כולנו לגאולה שלמה, לבניין בית המקדש במהרה בימינו, ונהיה באהבת חינם, אהבת חינם גדולה ביותר. תודה רבה צדיקים, ובבקשה, כל מי ששולח הודעה עם השם שלו, ידעו, אנחנו לא עוזבים אף שם, אנחנו מברכים כל שם ושם, ואם אנחנו לא לומדים או כותבים, אנחנו מיד לוקחים הטלפון ומיד עונים ומברכים את השם של האדם ששלח. אבל אם לומדים או כותבים, שחס ושלום לא יהיה ביטול תורה, לא עושים זה. אבל כל השמות כולם, כולם אהובים, כולם חביבים, כולם ברורים. קדוש ברוך הוא ייתן לכולנו שמחה וברכה וישועה והצלחה, ונזכה כולנו לגאולה שלמה בקרוב. שבת שלום צדיקים, ותודה רבה לכם על הכל. השם ישמח אתכם וישרה בבתים של כולכם שפע ושמחה וברכה ואהבה וכל הטוב. בבקשה צדיקים, תזכירו אותנו כמה שאפשר יותר לרחמים, שהקדוש ברוך הוא ימתק עלינו את הדינים. ובעזרת השם ישתדלו לומר דברי תורה, שיעמדו איתנו זכות הדברי תורה האלה, וירחיבו את התורה של שוב הישראל בכל מקום. ופרצת ים אבקד, מצפון אבנגבה, ונזכה כולנו בעזרת השם לגאולה ולישועה ולשמחה מרובה. תודה רבה לכולם, שבת שלום, ומחילה מכולם אם הפריעו להם בלילה בהודעות או התרידו, תמחלו אחד לשני מחילה גמורה. השם עוז לעמו ייתן, השם יברך את עמו בשלום. שבת שלום צדיקים. השיר ידיד נפש בראש חודש, זה גם היה זמן ששרנו את זה מעומק הלב בימים של צער, לפני יגון ודברים קשים שעברנו. ישמעו השיר ויסמכו את הלב בראש חודש, וידבקו ויתארו את הנפש בידיד נפש אב הרחמן. יהיה לכולנו בעזרת השם ראש חודש לטובה, לברכה, לישועה ולהצלחה גדולה צדיקים. Yeah.